רבי נחמן מברסלב, שגילה כל כך הרבה תורות, כל כך הרבה עצות, וסיפורים ומשלים נפלאים ומאוד מאוד חכמים, יש דבר תורה אחד בליקוטי מוהר"ן, תורה רשפי ב', תורה הזאת נקראת הזמרה לאלוהי בעודי. בתורה הזאת רבי נחמן מלמד אותנו יסוד מאוד גדול, להסתכל בעין טובה בשלוש בחינות. להסתכל בעין טובה על עצמנו, להסתכל בעין טובה על הזולת, על כל אדם אחר, ולהסתכל בעין טובה על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ומעניין מאוד שרבי נחמן אומר, מכל התורות, כל השיחות, כל העצות שרבי נחמן אמר, הוא אמר, עם התורה הזאת צריך ללכת עד ביאת משיח צדקנו. רבי נחמן לימד אותנו פה יסוד מאוד גדול. העין טובה, הלימוד זכות, זה דבר מאוד מאוד עמוק, הנקודה הזאת של הלימוד זכות. מדוע? כי יהודי, אין יהודי שאין בו דבר טוב. אין יהודי שאין לו נקודה טובה, מעשים טובים, מחשבות טובות, מידות טובות. אפילו, אומר רבי נחמן, אפילו מישהו רשע גמור, וזה לא פשוט להיות בדור שלנו רשע גמור, יכול להיות שבדור שלנו כבר אין מישהו רשע גמור, אבל אומר, אפילו מישהו רשע גמור, צריך להסתכל בו עדיין באיזה נקודה טובה. ועוד מוסיף רבי נחמן ואומר, ועל ידי שאנחנו נסתכל בו בנקודה טובה, באמת אנחנו מעלים אותו מקו חובה לקו זכות. המשפט הזה שאומר רבי נחמן, הרבה שנים לא הבנתי אותו. מה הכוונה אני מעלה אותו מקף חובה לקף זכות? אני מסתכל על יהודי ואני רואה שיש בו דברים טובים. זה ביני לבין עצמי, אולי אמרתי את זה לחבר, תראה פלוני, תראה שאולי לא, בהרבה דברים לא מתנהג בסדר, אבל תראה שעדיין יש בו נקודות טובות. אבל מה הכוונה שאני מעלה אותו מקף חובה לקף זכות? עד שלפני קצת למעלה משנה, ראיתי סיפור שמובא בגמרא במסכת חגיגה, שהסביר לי בעצם את הכוונה של רבי נחמן מברסלב. אומר, הגמרא מספרת על אחד החכמים, רבא בר שילא, שפגש את אליהו הנביא. שאל רבא בר שילא את אליהו הנביא, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אמר לו, אליהו הנביא אמר לרבא, אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו דברי תורה בשם חכמים. רבי שמעון בר יוחאי אומר כך וכך, רבי יהודה אומר כך וכך. אבל הוסיף אליהו הנביא ואמר לרבא בר שילא, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. מאוד התפלא, רבא בר שילא מאוד התפלא. רבי מאיר, אחד מגדולי החכמים שהיה לעם ישראל בכל הדורות, וצדיק הזה גדול, שאל רבא בר שילא, שאל את אליהו הנביא, מדוע הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר? אמר לו אליהו הנביא, מכיוון שרבי מאיר למד תורה מאחד מהחכמים שהיה בתקופתו, שקראו לו אלישע בן נבויה, והוא התפקר ונפל לגמרי מהדרך, ורבי מאיר המשיך ללמוד מן התורה גם אחרי שהוא התפקר. אז אמר, בגלל שהוא למד מן התורה, הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו, הקדוש ברוך הוא. גם על זה מאוד התפלא רבא בר שילא, ואמר לו, לאליהו הנביא, אבל אתה יודע שרבי מאיר היה מספיק חכם לברר את הטוב שבתורה של אלישע בן נבויה. ועל זה נאמר, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. את כל הפסולת שהיה לאלישע בן נבויה, ידע לברר את זה. למדוע הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו? אמר לו אליהו הנביא לרבא בר שילא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. כך אליהו הנביא מגלה לו, שעכשיו הקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם רבי מאיר. לכאורה, זה הסיפור שמובא בגמרא, וזה צריך להבין את הסיפור הזה. באמת, זה שרבי מאיר למד תורה מאלישע בן נבויה, אין בזה שום חסרון, אין זה בשום גם, כי הוא מספיק חכם היה לברר את הטוב בתורה של אלישע בן נבויה. זה טען רבא בר שילא, ואנחנו רואים שהטענה התקבלה. מתעוררת שאלה עצומה, וכי הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? וכי הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר ידע לברר את הטוב של התורה של אלישע בן נבויה? ודאי שהקדוש ברוך הוא ידע. אין דבר שנסתר ממנו. ודאי שהקדוש ברוך הוא ידע. אז אם הוא ידע, למה הוא לא אמר דברי תורה בשמו עד עכשיו? למה היה צריך שרבא בר שילא ילמד עליו את הזכות הזאת, ואז הוא אומר דברי תורה? מכאן לומדים יסוד נורא והיום. ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע את כל הלימוד זכות על עם ישראל. הוא יודע ללמד זכות על כל יהודי ויהודי. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם יסודות, עם חוקים, עם כללים. מה היסוד הגדול שלומדים פה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע את כל הלימוד זכות שבעולם. מתי אני אשתמש בזה? כשאתם למטה תלמדו זכות אחד על השני. בשעה שאנחנו מלמדים זכות אחד על השני, מיד הקדוש ברוך הוא משתמש בזה. כמו שלמדנו בסיפור שמובא בגמרא. לכן, אומר רבי נחמן, כמה גדול וכמה
הדבר יסודי שכל הגאולה תלויה בו, זה העין טובה והלימוד זכות אחד על השני. וזה מה שכתוב בתורה, שבאמת מלא אותו מקף חובה לקף זכות, זה כפשוטו. בשמיים יש דברים שיודעים ללמד זכות, אבל לא, אין להם רשות כביכול ללמד זכות על, עד שאנחנו לא ללמד זכות למטה. ברגע שאנחנו מלמדים זכות למטה, מיד זה באותו רגע, מפה לשמיים זה הדרך הכי קרובה בעולם, זה יותר קרוב מכל אמצעי המדיה, כל הפקסים, כל המיילים, הרבה יותר מהר הדברים שאנחנו עושים פה, איך שהם מגיעים למעלה. ברגע שאנחנו מלמדים פה זכות, מיד משתמשים בזכות הזאת למעלה. לכן, אומר רבי נחמן, שאחד היסודות הגדולים ביותר, אחד היסודות הגדולים, זה לימוד זכות אחד על השני.